זה דברים שאתה יכול לעשות רק עכשיו, שאתה בי"א, שאתה בי"ב, לצאת, לקום, לשים תיק על הגב, ללכת, להתנתק יום, יומיים, 3, ואם אתה לא עושה אותם עכשיו, אתה לא תעשה אותם בחיים. פתאום אתה מסתכל אחורה, ואתה רואה את כל ים המלח בזריחה. אין מילים לתאר את זה, זה מדהים. זה לא כמו טיול שנתי בבית ספר שכולם אומרים לא, אין לי כוח, אין לי זה. זה כאילו כל פעם סוג של הפתעה מחדש, כי אתה כמעט אף פעם לא מכיר את המקומות שאתה מטייל בהם או נמצא בהם. קשת זה תוכנית לא קלה. אנחנו מתחילים את היום מוקדם, מסיימים את המאוחר. הזדמנות לפגוש חבר'ה אחרים מכל מיני דעות, מכל מיני מקומות, חוויה מטורפת. זה מעניין מאוד, כי זה נושאים שלא נחשפתי אליהם בעבר. תוכנית קשת נולדה מתוך מכינת תבור, כאשר המחשבה שלנו הייתה שהנוער שלנו כל כך מפיק משנת המכינה, למה שלא ניקח את הדבר הזה אחורה, אל שנת י"א, אל שנת י"ב. לכן גם קראנו לתוכנית הזו קשת. אמרנו בעצם למשוך את החץ אחורה, והוא יעוף הרבה יותר רחוק קדימה. כל פעם במקום אחר בארץ, כל פעם באזור אחר, כל פעם בתוכן אחר, נושא אחר. כל הנושא של מרכז פריפריה, כל הנושא של ההתיישבות הבדואית. זה באמת אנשים שמעניין אותם ללמוד את הדברים האלה. אני חושב שאחד הדברים הגדולים בקשת זה שהחבר'ה יוצאים פה עם שאלות ולא עם תשובות. אנחנו החלטנו להעביר סמינר בנושא חרדים, ואנחנו מכירים אותם בדרך כלל רק דרך המסך, מרחוק, אולי אפילו דרך סטיגמות. באמת אנחנו מנסים שהחניכים שלנו יכירו את החברה הישראלית על כל הפנים שלה. להכיר אנשים חדשים ובאמת מקומות שאפילו לא שמעתי עליהם. יש כאן מלהט ויש כאן אורטל, שזה כאילו בשני קצוות שונים של הארץ. נוער שהוא פועל אחרת, הוא עושה אחרת, הוא חושב אחרת. הרגשתי שאני יכול לשבור את הגבולות של עצמי. זה חוויה. מתי יצא לי לעשות דבר כזה בחיים? קשת הוא פרויקט מדהים. אנחנו מחפשים חבר'ה שלא מפחדים להתמודד עם אתגרים. אנחנו מחפשים אנשים שזה מעניין אותם, שרוצים לדעת כמה שיותר על החברה שנמצאים בה, על המדינה שאנחנו גרים בה, ובעיקר על עצמם.